אנחנו בסטודיו משלך. סטודיו משלך זה מרכז לאומנות נשים עם נשים אמניות ממזרח, ממערב, מכל מיני. היום יש פה אירוע, מופע וסדנה של ויקטוריה חנה בתערוכה שלנו. הבניין הזה היה פעם, קודם כל, בית של אציל ערבי נוצרי בשם משפחת סלמן. הוא זה שבנה את הבית הזה, אנחנו אורחות שלו קודם כל. ואת החלק הזה של הבית שלו הוא הזכיר לעוזר של הנציב הבריטי, שעשה לנו את מדרגות העץ, הארי פוטר האלה. ואחר כך גר פה הצייר פנחס ליטווינובסקי, חתן פרס ישראל, מגדולי אמני שנות ה-20. כשבאנו לפה, היו פה על הקיר פתקים שלו, של כל מיני מספרי טלפונים של מרדכי איש שלום למשל, זה שהראש עיר לפני טדי קולק, של יוסי שטרן, של כל מיני אמנים שהיו אז ירושלמים, טלפון ליד רשימת מקולת של עגבניות, מלפפונים ודברים כאלה, זה היה חמוד. כל זה בעצם גם? כן, שלו. אנחנו חייבות באמת גם לשמר את המורשת ואת הזיכרון של המערך שלנו גם כן. הוא יצר מאוד מאוד חשוב, וזה ממש חשוב לנו לתת לזה מקום. ואנחנו, במקביל לזה, אנחנו באמת פותחות פה באמת מקום לאמנות עכשווית של נשים מכלל הזהויות והתרבויות בארץ.